ומה אם אני אגיד לך שפרסמתי מודעה להכיר זוגות אחרים? אז תגידי. אז אני אומרת. אז אמרת. אז אתה בעד? בעד. אתה בעד? בעד. טוב, אז אתה חייב לשמוע איך פרסמתי. אתה שומע? זוג מחפש אנשים פתוחים למפגש חברתי מרתק. מאיפה? שמלה? של ורסאצ'ה. מי זה? מוריס, זה לא הכורדי ההוא שפתח בבית רומנה אופנת צ'אצ'ה? לא חושב. איפה הוא יושב, הוורסאצ'ה הזה? הוורסאצ'ה שוכב. בטח שוכב, כל הכורדים חרמנים! מוריס, זוכר חיים הגמל, סגרתי פעם בשירותים? נו. גם ככורדי. סליחה, אבל ורסאצ'ה לא כורדי, הוא איטלקי. והוא שוכב כי רצחו אותו וזאת ממש אבדה גדולה. למי כפרה עלייך שימות? כולה כורדי. איטלקי. כורדי, עיראקי, חלאס!